דף קוף חוף ה' תונו רבונו שברי תנור ישן הריין ככל הכלים הניטלים בחצר. מה זה תנור ישן? תנור ישן שהסיקו בו פעם אחת. אז כיוון שהסיקו פעם אחת, החרסים שלו נהיו קשים, אז השברים שלהם ראויים לכל מיני מלאכות אחרות. אז זה לא מוקצה דברי רב מאיר. רב יהודה אומר, אין ניטלים. הגמרא תבהר לכמן במה הם חולקים. העיד רב יוסי משום רב אליעזר בן יעקב על שברי תנור ישן שניטלים בשבת, כמו רב מאיר. עוד דין הוא העיד בשם רב אליעזר בן יעקב על כיסויו, כיסוי של תנור שאינו צריך בית יד. בדף הבא, בסוף הפרק, במשנה האחרונה, אנחנו נראה שיש מחלוקת האם מכסה של תנור צריך ידית או לא. הגמרא שם דנה, המשנה שם למעשה, מביאה מחלוקת בין תנא קמא לרבי יוסי, והגמרא מעמידה באחד מהאפשרויות שהם חולקים בתנור, ויש מאן דאמר אחד שאומר שמכסה של תנור, אם אין לו ידית, אסור לטלטל אותו בשבת, אסור לחסות את התנור, כי זה נראה כאילו שהוא בונה, כיוון שהתנור מחובר בקרקע. אז כאן רב אליעזר בן יעקב מעיד, רב יוסי מעיד בשם רב אליעזר בן יעקב, שהכיסוי של התנור לא צריך ידית. זה לא נראה שהוא בונה כשהוא מכסה עם כיסוי בלי ידית. טוב. בכל אופן, בעצם הדין של שברי תנור ישן, שרב מאיר מתיר ורב יהודה אוסר, במה יקום מפלגה? אמר אביי בעושין מעין מלאכה, ואין עושין מעין מלאכתן כמפלגה. תנור למעשה משמש לאפייה. מדובר שהשברי תנור האלה יכולים לעשות מלאכות אחרות, אפשר לעשות בהן. אבל לאפות כבר אי אפשר בשברים האלה. אז ממילא, ואז דרב יהודה לטעמי, ורב מאיר לטעמי. רב מאיר לשיטתו שסובר, שלא צריכים מעין מלאכתן, אלא מספיק שהם עושים מעין מלאכה, לכן כאן הוא מתיר לטלטל את שברי התנור. אבל רב יהודה שמחמיר, זה רב יהודה שאמר במשנה שלנו, שבלבד שיהיו עושים מעין מלאכתן, לכן זה מוקצה. מה תקיף לו רובה? היא אחר. עד מפלגי בשברי תנור, לפלגו בשברי כלים באלמה. למה הם צריכים לחלוק בתנור? שיחלקו בכל כלי. שהשבר שלו לא ראוי למלאכתן הראשונה, אלא למלאכה אחרת, מהדין, כמו במשנה. אז למעשה, הגמרא בסופו של דבר תחזור לתירוץ של אביי, ותגיד תירוץ על זה. רק בינתיים רובה בא ואומר אפשרות אחרת למחלוקת. אלא אמר רובה, בשברי דהי תנור כמפלגי. לא מדובר פה בכל תנור, אלא בתנור המיוחד שעליו מדברים במשנה בכלים. כדי להקדים, נאמר ככה, המשנה בכלים כמובן מדברת בהלכות טומאה וטהרה. תנור, איך בונים תנור? היו בונים את המסגרת של התנור עם הגג, בונים את זה מחרס, אבל זה היה בלי תחתית. תנור לא צריך תחתית, היו מניחים אותו על הרצפה ומחברים את זה לרצפה בטיט או משהו כזה, ואז נמצא שסתם תנור הוא מחובר בקרקע. עכשיו, תנור שנטמע, אם הוא ניטץ, פוקעת ממנו הטומאה. כשאומרים בעברית יוטץ, מה זה יוטץ? דבר שמחובר בקרקע שייך לומר בו יוטץ. כלי שהוא דבר שמטלטל, אומרים לו, אומרים עליו נשבר, לא אומרים נוטץ. אז אם בתורה כתוב תנור וקיריים יוטץ, יש בזה איזה לימוד. אז כתוב ככה במשנה, נתנו על פי הבור או על פי הדות. בור זה חפירה בקרקע ודות זה חפירה בגובה,
שהוא בונה מעל גובה הרצפה מחיצות, ואז בתוך העיגול של המחיצות יש כביכול בור בגובה, זה נקרא דוט. במקום להניח את התנור שאין לו תחתית על הרצפה, הוא הניח אותו על הבור, הניח אותו על הדוט, ונתן שם אבן. כדי שהתנור לא ייפול פנימה לתוך הבור, הוא שם בין שפת התנור לשפת הבור איזה אבן שתתפוס אותו. רב יהודה אומר, אם מסיק מלמטה, כשהוא שם אש בבור למטה, והוא ניסוק מלמעלה, מתחמם, כל התנור מתחמם, אם כן יוצא שהתנור הזה הוא כביכול כמו כל תנור שמחובר בקרקע, לכן תמה, יש בו תומה. ואם לאו, אם התנור הזה לא ניסוק בצורה הזאת, אלא צריכים להסיק אותו על ידי ששמים אש בתוך התנור, נמצא שזה לא תנור שקבוע בקרקע, תנור כזה לא מקבל תומה, טהור. אין לו תומה. כמובן שמדברים כאן בתנור שעוד לא חיברו אותו לקרקע אף פעם. עכשיו הוא שם אותו בצורה כזאת. והחכמים אומרים, מה פתאום, זה לא משנה אם הוא מחובר לקרקע, לא מחובר בקרקע. הועיל והוא שק מכל מקום, תמה. מה המחלוקת? למה רב יהודה סובר שתנור שלא מחובר בקרקע לא מקבל תומה? ורבנן סוברים שכל תנור מקבל תומה. בהיקרא. כתוב בפסוק, תנור וקיריים יוטץ, אם נכנס להם שרץ, תמאים הם, ותמאים יהיו לכם. אומר רב יהודה, מה כתוב כאן? שתנור צריך שיהיה בו, כדי שתתפס בו תומה, צריך שהוא יהיה ראוי לנתיצה. אז רב יהודה סבר, מחוסר נתיצה, תמא. דבר שהוא מחובר בקרקע שייך בו תומה. אבל תנור כזה שאין מחוסר נתיצה, הוא כבר מנוטץ ועומד. מה פירוש מנוטץ? הוא הרי לא מחובר לקרקע, אפילו שמצד הכלי שבו הוא שלם. אבל מצד החיבור לאדמה הוא מנוטץ. תנור כזה טהור לא מקבל תומה בכלל. זה היסוד שרב יהודה לומד. ורבנן סברי, יש פסוק אחר. בהמשך הפסוק, תנור וקיריים יוטץ תמאים הם, ותמאים יהיו לכם, יש כאן ריבוי. תמאים יהיו לכם מכל מקום, אפילו שהוא לא מחובר. אוקיי, ורבנן נמי אקטיב יוטץ, מה הם יענו מהדריה על הדרשה של רב יהודה? עונה הגמרה, הוא, לאידך גיסא, זה בא להגיד להפך. דסל כדעתך אמינא כיוון דחברי בערה כגופה דער אדמי ולא יקבל תומה כמה שמלון שמקבל. אומרים רבנן להפך, הרי ידוע לנו שקרקע לא מקבלת תומה, בניין שמחובר לקרקע לא מקבל תומה. אז הייתי חושב תנור רגיל סטנדרטי שמחובר בקרקע לא תהיה בו תומה, לכן התורה אמרה יוטץ. להפך, היא לא באה להגיד רק אם הוא מחובר מקבל תומה, אלא היא באה להגיד תנור רגיל ודאי מקבל תומה, אבל אפילו תנור שמחובר שהיית חושב שכיוון שהוא מחובר יש לו דין של בית שלא מקבל תומה, לא, כיוון שזה תנור כן מקבל תומה. ורב יהודה ואידך נמי הכתיב תמאים יהיו לכם. אז רב יהודה יענה שזה בא לדרשה אחרת. האילי כדרב יהודה אמר שמואל, דמר רב יהודה אמר שמואל, מחלוקת בעסק ראשון. כל הוויכוח בין רבונון לרב יהודה כאן זה רק בהעסקה הראשונה שהעסיקו את התנור. רב יהודה אומר חייב להיות שהוא מחובר, ורבנן אומרים גם לא. אבל בעסק שני, אם כבר העסיקו בו פעם אחת שהוא מחובר ואחר כך עקרו אותו מהקרקע והעסיקו בו עסק שני, אפילו תלוי בצוואר גמל, אפילו שהוא תלוי כשרשרת על צוואר של גמל, הוא גם מקבל תומה לכולה אלמה. כל מה שרב יהודה חידש את החידוש שלו זה רק בעסק הראשון. אבל אם זה היה מחובר, אפילו שהוא כרגע לא מחובר, הוא כלי שלם, הוא תנור שלם, הוא מקבל תומה. אמר אולה, ועסק ראשון לרבנן, שהם אומרים שלא צריך להיות מחובר בקרקע, אפילו תלוי בצוואר גמל. אוקיי, אז ראינו שם המשנה בכלים, שרבונון ורב יהודה נחלקו. רב יהודה אומר, תנור
שלא היה מחובה בקרקע בעסק ראשון, לא מקבל טומאה. רבנן אומרים, תנור מקבל טומאה אפילו שלא מחובר בקרקע. אז אם כן, אומר רובה, גם בברייתא שלנו, שברים של תנור ישן, רב מאיר אומר, התנור היה כלי, וגם השברים שלו כלי. רב מאיר אומר, זה לא כלי. רב יהודה אומר, אין לי תלין, למה? לא בגלל השברים, אלא התנור בעצמו, גם כשהוא היה שלם, הוא לא נחשב כלי. כיוון שמדובר בתנור כזה שלא היה מחובר לקרקע. וזה מה שנחלקו רב מאיר ורב יהודה בברייתא. מה תקיף לרב אשי? היא אחי, עד מפלגה בשברי תנור, לפלגו בתנור עצמו, בתנור גופה. למה צריכים לדבר על השברים? שידברו, תנור רגיל, שלא מחובר בקרקע, רב מאיר אומר מותר לטלטל אותו. רב יהודה אומר אסור, כי הוא לא כלי. אשת תנור בעצמו לרב יהודה להווה מענה, שבריו מבעיה? אלא אמר רב אשי, הוא לא מסכים עם האוקימתא של רובה. לעולם כדאמרן מעיקורא, שמדובר בשברים של תנור רגיל, שהיה מחובר פעם בקרקע. ובמה הם נחלקו באותה מחלוקת של המשנה? מדובר שהשברים האלה לא ראויים לאותה אפייה שהיה אפשר לאפות בתנור. אלא הם ראויים למלאכות אחרות. אבל חוץ מזה, הם גם ראויים לעשות עליהם אפייה בצורה קצת שונה. ובעושה מעשה תפקה. מה זה מעשה תפקה? היה להם רגילות, היה מצוי שהיו לוקחים רעפים, ושמים עליהם איזה בצק, איזה לחם, איזה עוגה, והם מסיקים מתחת, והרעף מתחמם, מרתיח, וככה הוא אופה את הלחם. עכשיו, בשברים האלה של החרס, אי אפשר לאפות בצורה של תנור רגיל, אבל בצורה כזאת, כמו רעף, אפשר לאפות. אז ממי? רב מאיר בעצמו אומר, לא צריכים להגיד שאפשר לאפות. אפילו אם זה ראוי למלאכה אחרת, זה גם נשאר תמי. אבל מה? רב מאיר לדבריו דרב יהודה קמא. לדידי אפילו עושים מלאכה סתם, יהיה תמי. אלא לדידך, שאתה סובר שצריכים שיעשו מעין מלאכתן, זאת אומרת אפייה, אז עודה לי, מיה, לפחות עודה בשברים של התנור, דחי גבנה, זה נחשב מלאכתו הוא. אפשר לאפות על זה כמו שאופים על רעף. ורב יהודה לא דם. אתה מסיקו מבפנים? שאתה מסיק את התנור, אתה מסיק אותו מבפנים, מאותו צד של הלחם. את הלחם אתה מדביק בצד הפנימי של התנור. אך העסקו מבחוץ. אתה שם את האש מצד אחד, ואת האוכל, את הלחם מצד השני. עוד הבדל. אך אתה מאומת. בתנור אתה מדביק את הפיתה על הקיר של התנור. אז הפיתה עומדת, הלחם עומד. החלב מעומד. כאן הלחם מונח על הרעף. כנראה שזה אפייה אחרת. אז אם אלה זה לא נקרא מעין מלאכתה. העיד רב יוסי משום רב לזה בן יעקב על שברי תנור ישן שניטלים בשבת. ועל כיסויו שאינו צריך בית יד. אמר אבינה, כמן מטלטלין הנעידנה, כמו מי אנחנו עושים שאנחנו מטלטלים בזמננו כיסוי של תנור של מטה מחסיה, של העיר מחסיה, שהרי אין להם בית אחיזה, איך אנחנו מטלטלים את זה? כמן, כשיטתו של רב לזר בן יעקב, ומוסיף התוספות שהרי ידוע לנו שרב לזר בן יעקב משנתו קו ונקי, לכן פוסקים הלכה כאמור. עכשיו עוברים לדין של אבן, האבן שבקירויה. מה זה קירויה? קירויה זה דלת שרוקנו ממנה את כל הפרי ורוצים להשתמש בה כדלי לשאוב את המים. אבל מה? אדם שישלשל את הדלת, הדלת יישאר לצוף על המים ולא תרד פנימה. אז מה עושים? שמים בתוך האבן. אבל אם אתה לא קושר את האבן, אז הדלת, האבן תיפול והדלת תתהפך ולא תשאוב כלום. אז לכן, האבן שבקירויה, אם ממלאים בה ואינה נופלת, זאת אומרת שהאבן קשורה בפנים, ממלאים בה, והיא לא מוקצה, לא היא ולא האבן. ואם לאו, אין ממלאים בה.
למה? האבן היא מוקצה, והדלת שמחזיקה את האבן נחשבת בסיס לדבר המוקצה, לדבר האסור. הגמרא תפרט בדין של אבן. זמורה שהיא קשורה בתפיח. תפיח זה פח כזה ששואבים איתו מים מהבור, והוא קשר את הפח עם זמורה, ענף, ממלאים בה בשבת. גם בזה הגמרא תברר איך מדובר. וגם כן דווקא שזה קשור, אם זה לא קשור, אסור למלות. פקק החלום, בפשטות נלך לפי פירוש רש"י, בפשט הפשוט, אדם שיש לו חלון בקיר, למה הוא שם חלון? לאוויר, לאור, והוא רוצה לסגור אותו עם הפקק. איזה מין פלטה של עץ בגודל של החלון. רב לזר אומר, בזמן שהוא קשור, א', קשור לקיר, ולא רק זה, גם תלוי, זאת אומרת שהוא לא נגרר על הרצפה, אלא הוא תלוי באוויר, פוקקים בו, מותר לסגור איתו את החלון, כי במקרה כזה זה לא נראה בכלל שהוא מוסיף על הבניין, שהוא מוסיף על אוהל. ואם לאו, אם הוא לא קשור, או אפילו אם הוא קשור, אבל הוא לא תלוי באוויר אלא הוא נגרר על הרצפה, אם הוא ישים אותו בחלום זה ייראה כמוסיף על הבניין, אז אין פוקקים בו. החכמים אומרים בין כך ובין כך פוקקים בו. מה פירוש בין כך ובין כך? הגמרא תברר בדף הבא האם הכוונה בין אם הוא קשור בין אם הוא לא קשור, או שהכוונה חייב להיות קשור אבל בין אם הוא תלוי בין אם הוא לא תלוי. זה הגמרא תברר בדף הבא. תנא נוסו, משנה לקמון, כאן במסכת שבת, אבן שעל פי החבית, אם יש אבן על הראש מעל החבית, הוא רוצה להוציא את האבן, האבן היא מוקצה, מטה על צידה, מטה את החבית על הצד והיא נופלת, האבן נופלת. טוב, כך כתוב במשנה. אמר הזה, אמר רבא, אמר רב עמי, אמר רב יוחנן. לא שנו, אלא בשוכח. שהוא שכח את האבן בלי כוונה מעל החבית. אבל במניח, אם הוא הניח את האבן על החבית לפני שבת, אז האבן היא מוקצה. והחבית נעשית בסיס לדבר האסור, ואסור לו להטות את החבית. כל החבית היא מוקצה. כך אומר רבא בשם, רב עמי בשם רבי יוחנן. אבל רבי יוסף בשם רב אסי בשם רבי יוחנן, הוא אומר להפך. לא שענו אלא בשוכח, אבל במניח. למה הוא הניח את זה על החבית? עשה אותה כביכול מכסה. נעשה כיסוי לחבית, להחבית. יש כאן מחלוקת. רבא ורב יוסף, בשם רב עמי ובשם רב אסי. מה סובר רב יוחנן? רב עמי אומר, אבן זה דבר מוקצה. ואפילו אם בן אדם יניח אותה כפקק לחבית, הוא עשה בזה איזה מין מעשה קלוש, הוא לא ביטל את המוקצה. זה נשאר מוקצה. ולא רק רב אבן מוקצה, אלא כל החבית בסיס לדבר האסור. רב יוסף בשם רב אסי אומר לא ככה, להפך, אבן נכון שסתם ככה זה מוקצה, אבל אם הוא עושה בזה איזה מעשה קלוש, הוא מניח אותה על פי החבית, אז הוא מגלש ומשתמש איתה כפקק, זה הופך להיות כלי, זה כבר לא מוקצה. זה המחלוקת על אבן. אמר רבא, מוטבין אין השמעתין. רבא הוא זה שסובר שהאבן נשארת מוקצה. כתוב במשנה שלנו, האבן שבקירויה, שבתוך הדלת, היא ממלאים בה ואינה נופלת, ממלאים בה. אז לכאורה רואים פה שהאבן, כיוון שהיא מונחת בתוך הדלת ומשתמשים בה, אז היא לא מוקצה. ולא היא. אומר רבא לא קשה. אתם, כיוון דהידקה, שוויה דופן.
כיוון שהוא קשר אותה לתוך הדלת, מעשה כזה, אז הוא הפך אותה לדופן של הדלת, לחלק מהדלת. זה כן. זאת אומרת שגם רבי מודה שהוא יעשה מעשה גמור, ודאי יהפוך את זה ללא מוקצה, יבטל את המוקצה. לכלי, יהפוך את זה לכלי. אמר רבי יוסף, רבי יוסף הוא זה שסובר להפך, אבן שעושים במעשה חלש כבר הופכים אותה לכלי. מוטבין אלא שמעתי. למדנו במשנה שלנו, אם לאו, אם האבן טיפול מהקירויה, אין ממלאים בה. למה לא ממלאים? הרי הוא הניח את האבן בתוך הקירויה. רואים מכאן שהאבן שעשו במעשה חלש נשארה מוקצה, לא נהפכה לכלי, ולא היא. אתם כיוון דלא ידקע, ביטול לביטלה. מה הוא נורמלי? מה הוא שם אבן בדלת בלי לקשור? זאת אומרת שברור לו שהוא לא רוצה להפוך את האבן לכלי. כי זה בטוח לא יחזיק מעמד. אז אם כן הוא ביטל את האבן, הוא השאיר אותה מוקצה, לכן היא מוקצה. ומה יקור מפלגים? מה סבר בעינן מעשה? מעשה חשוב, מעשה גדול כמו קשירה. ומה סבר לא בעינן מעשה? אז זה נחלקו רבא ורב יוסף בשם רב עמי ורב אסי. אז רב עמי ורב אסי הולכים בזה לשיטתה. אז זו לטעמי. דחיית הרב דימי, אמר רב חנינה. ואמר לה, אמר רב זירה, אמר רב חנינה. פעם אחת הלך רבי למקום אחד. הוא מצא נדבך של אבנים. נדבך זה שורה, שורה של אבנים שסידרו אותם לבנות בניין. טוב, עכשיו הוא רצה שמחר בשבת קודש יבואו כולם לדרשה, וכל תלמיד יהיה לו אבן שיוכל לשבת עליה. אמר לתלמידיו, צאו וחישבו כדי שנשב עליהם למחר. ולא יצריכן רבי למעשה. תחשבו בראש שאתם רוצים לשבת על זה, וככה תייחדו את הלבנים האלה לישיבה, לכיסא. ככה אמר רב חנינה. ורבי יוחנן אמר, לא ככה היה הסיפור, אלא היא צריכן רבי למעשה. טוב. מה יאמר לו? איזה מעשה רבי אמר להם לעשות כדי שהלבנים לא יהיו מוקצה? רב עמי אמר, צאו ולמדו, אמר לו. רב אסי אמר, צאו ושפשפו, אמר לו. נתחיל עם רב אסי השני. רב אסי אומר, הוא אמר להם, קחו כל אחד לבנה אחת, תעשו שפשוף להוריד ממנה את הטיט, וזה יהיה כמו מעשה כל דהו, שיהפוך את האבן לכלי. ולכן מחר בשבת נבוא לדרשה, כל אחד ייקח אבן וישב עליה. זאת אומרת, רב אסי לשיטתו, שעל ידי מעשה קלוש, מעשה כל דהו, מבטלים את המוקצה והופכים את האבן לכלי. רב עמי לעומת זה אמר, לא, לא, מעשה כל דהו לא יבטל את המוקצה, האבן תישאר מוקצה. לכן מה הוא אמר להם? תצאו, תפזרו את האבנים ככה בכל השדה, כדי שמחר, שכל אחד יבוא, הרי יהיה אסור לו להזיז את האבן. אז תהיה לו אבן מונחת כבר מאתמול, שהוא יוכל לשבת עליה. זאת אומרת שרב אסי סובר, שאפילו אם הם יקחו את האבן וישפשפו, זה עדיין נשאר מוקצה. אז זה לשיטתם, כמו שראינו שהם חולקים גם אצלנו. איתמה, רב יויסי בן שאול אמר, שזה בכלל לא היה שם לבינים. אלא סבר של קורות הווה. סבר של קורות, רש"י אומר, קורות חדשים שמסדרים אותם, שמים אותם בחבילה, כדי שהם לא יתעקמו. שמים אותם ביחד, בערימה אחת. אז היה ערימה של קורות. רב יוחנן בן שאול אמר, גישוש של ספינה הווה. זה היה המוט הזה שמגששים איתו בספינה. אז מנדה אמר גשוש. כל שכן סבר, אם אפשר לבטל את המוקצה של כלי גישוש, כל שכן סתם קורות של בניין. אבל מנדה אמר סבר, דווקא את זה אפשר לבטל את המוקצה. אבל גישוש, קפיד עלי, הפרוש קפיד עלי. זה כלי שהוא מוקצה מחמת חיסרון כיס, בן אדם מקפיד לא להשתמש בו סתם.
כיוון שהוא פחד שזה יתקלקל. אז לכן כאן לא מספיק מחשבה. וכאן ודאי זה מוקצה מחמת חיסרון כיס. למדנו במשנה, זמורה שהיא קשורה בתפיח, מדייקת הגמרה דווקא אם היא קשורה. קשורה אם, לא קשורה, לא. או לאמא מתנית אינדולוק רב שימא מגמליאל. דתניא, למדנו את זה לאה בדף נון. חריות של דקל שגדרן לעצים. לקח חריות של דקל כאלה בולים של עץ דקל ופרק אותם לחתיכות דקות כדי שישתמש עם זה להסקה. מוקצה. ונמלח עליהם, לפני שבת הוא החליט, לא, הוא רוצה לשבת עליהם, כמו ספסל. נמלח עליהם לישיבה. צריך לקשור. צריך לקשור אותם בצורה כזאת שיראו שהוא עושה את זה ספסל. אבל המחשבה לבד לא מספיקה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין צריך לקשור. אז לכאורה, אם המשנה שלנו אומרת שזמורה רק אם היא קשורה בתפיח היא לא מוקצה, מוכח שזה לא כרב שמעון בן גמליאל, שהתנא שלנו סובר שלא מועיל מחשבה. אמר רב ששת, זה שתי נושאים. אפילו תאמר רבן שמעון בן גמליאל. אבל אחא במה עסקינן בזמורה כזאת שהוא מחוברת באביה, עוד מחוברת בעץ, בעצם העץ של הגפן. אז שאתם הרי יחי, איך מותר להשתמש בה? כמשתמש במחובר לקרקע. יש לנו הלכה שאסור לעלות על עץ בשבת. אסור להשתמש עם אילן בשבת. עונה הגמרא למטה מגימל. השורש של הזמורה הזאת זה פחות מגימל טווחים בגזע של העץ. ויש לנו כלל. כל דבר שגודל בגזע של העץ עד פחות משלוש טווחים, זה לא נקרא העץ. זה שייך לקרקע. לא גזרו עליו. מותר להשתמש בו בשבת. אז אם כן, הזמורה הזאת אין לה בעיה של מחובר כביכול אילן. אז לכן, אם היא כבר קשורה בתפיח, זה לא מוקצה. אם לא קשורה בפח הזה בתפיח, אני אומר, כיוון שהיא מחוברת בקרקע, היא לא מיועדת לקשור בדליים. מחוברת באילן. לכן היא מוקצה. רב אשי אמר, לא צריכים להעמיד במחוברת. אפילו תאמה בתלושה. ולמה פה רבן שמעון בן גמליאל מודה שצריך שהזמורה תהיה קשורה בתפיח? גזירה שמא יכתוב. זמורה זה משהו ארוך, וזה דבר מאוד רך, ובצ'יק כותמים אותו. אז אנחנו מפחדים אולי שהוא יבוא לקשור את הקשר בשבת, אולי הוא יקטום קצת מהענף כדי לקצר קצת את הזמורה, הוא לא צריך כזה חבל ארוך. ואם הוא יקטום, איזה איסור זה? נמצא שהוא מתקן את הכלי, זה מלאכת מכה בפטיש. לכן כאן גם רב שמעון בן גמליאל מודה שזה צריך להיות מחובר לפני שבת. פקק החלון, זה הדין האחרון של המשנה. אמר רבא בבא חנא, אמר רבי יוחנן. הכל מודים שאין עושים אוהל הרי בתחילה ביום טוב. ואין צריך לומר בשבת. לבנות אוהל הרי מהתחלה עשו. מה זה אוהל הרי? שיטת רשי כאן שאוהל הרי זה גג. או שהוא פורס גג על ארבע מחיצות, או מחצלת על ארבע עמודים. אבל קיר, אומר רשי, לפרוס מחצלת כקיר, זה אפילו לא אוהל הרי, זה מותר לך תחילה בשבת. תוסות חולקים עליו, אבל ככה שיטת רשי. אז כולם יודעים שאסור לפרוס אוהל הרי, לא ביום טוב וקושקן לא בשבת. לא נחלקו, אלא להוסיף. יש כבר אוהל, הוא בא להוסיף עליו. שרבי אליעזר אומר, אין מוסיפים ביום טוב, ואין צריך לומר בשבת. זאת אומרת, רב לזה אומר ככה, כל דבר שאסור לעשות אותו מהתחלה, אני גם גוזר לא להוסיף עליו. והחכמים אומרים, מוסיפים בשבת ואין צריך לומר ביום טוב. אז אם כן, אותו דבר אצלנו בפקק החלון. פקק החלון, אומר רשי, זה נראה כמו שהוא מוסיף על בניין קבע.
בכל זאת לא מדברים על הרעי. רק מה? כמו שרב לזר אומר, כיוון שאסור לבנות מחיצת הרעי לכתחילה, גם אסור להוסיף עליה. אותו דבר. כמו שאסור לבנות מחיצת קבעה, כך גם אסור לפקוק את החלון כשזה נראה שהוא מוסיף על מחיצת קבע. אז לכן, אם זה גם קשור בחלון וגם תלוי, אז כולם רואים שזה פקק של החלון. הוא לא נראה שהוא מוסיף על הבניין. אבל אם חסר אחד מהשני תנאים, הוא נראה, מוסיף על הבניין. אבל חכמים לעומת זה אומרים, מותר להוסיף. לכן הם מתירים לפקוק את החלון. עד כאן, קוף חופי.